שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון שלי. היום אני הולכת לעשות עוד פריסה. הפריסות הן כמובן קולקטיביות. אם זה מתאים מצוין, תישארו, אם לא, זה בסדר גם לצאת. בבטם דק יצא לי The Wheel of Fortune, וחוץ מה-Six of Pentacles והדמון יצא לי Six of Wands ו-Page of Cups. עכשיו אני רוצה היום טיפה לגוון ולהשתמש בקלפים האלה שקניתי בברלין. Self-sabotage, oh my god, rejection, unleash your creativity, courage, beauty, rejection, self-sabotage יצא לי קודם, אוקיי. Pay attention to the signs and say what you mean. כשהייתי בתיכון, אז למדתי The Road Not Taken, זה פואמה. Two roads diverged in a wood, and sorry I could not travel both. And be one traveler, long I stood and looked down on as far as I could, to where it bent in the undergrowth. Then took the other as just as fair, and having perhaps the better claim, because it was grassy and wanted wear. Though as for the passing there, had warned them really about the same, and both that morning equally lay in leaves. No step had trodden black. Oh, I took the first for another day. מה רגע? פעם זכרתי את זה בעל פה ממש. Oh, I kept the first for another day, yet knowing how way leads on to way, I doubt if I should ever come back. I shall be telling this with a sign somewhere, ages and ages hence. Two roads diverged in a wood, and I took the one less traveled by, and that's what's made all the difference. Okay. מעניין מאוד שזה בא אליי דווקא מפואמה, זה פעם ראשונה קורא לי מסר כזה. גם רשום פה Unleash your creativity, והרי פואמה מן הסתם זה משהו שהוא מאוד יצירתי. יש פה כאילו ממש הסתרה, יכול להיות שאתן הסתרתם את זה שאתן יצירתיות, את זה שאתן לא יודעת, אוהבות לצייר, אוהבות לשיר, לרקוד, מישהו פה יכול להיות זה הבן זוג, או משפחה, או לא יודעת, כאילו, אתן יכול להיות לא אמרתן את האמת שלכן עד הסוף, say what you mean. זה מאוד מאוד חשוב לעמוד בערכים שלכם. אולי את יצאת עם איזה מישהו, ואת כזה לא יודעת. כאילו, אתם מכירים את הטייפקאסט הזה של האנשים שהם כזה אוהבים אומנות וזה, והם מציירים whatever? אז בול הטייפקאסט הזה של האנשים, את פשוט מאוד יצירתית. יכול להיות אולי שאפילו יתרחק ממך גם מבחינה מטריאליסטית. עולה לי ככה, שום דבר לא יוצא מזה, זה סתם אמור להיות תחביב. הדברים האלה לא אמורים להיות עבודה. לדעתי זה בולשיט, כן? כאילו, אם מישהי עכשיו זמרת או מנגנת או משהו כזה, נכון, זה מאוד קשה להתפרסם, אבל זה לא אומר שזה לא עבודה, כן? אז יכול להיות שמאוד פשוט היית עם מישהו שהוא לא שם עלייך באיזשהו שלב כשהוא כן הבין שאת כזאתי. גם ממש רואים שהיא כאילו, היא מסתכלת עליו כזה, והוא כזה מסתכל לצידה, הוא אפילו לא מתייחס אליה, כן? ורשום פה courage. את באמת צריכה עם ביטחון ואמונה בעצמך, ולהבין שבסופו של דבר, אם את כל כך אוהבת לשיר, לצייר, לאפות, לא יודעת מה, כל דבר שהוא יצירתי, את יכולה להצליח בזה, תודה לאישורים. אבל את חייבת להיות כנה עם עצמך, ולהיות אמיצה, ולהיות עם תעוזה, ולהגיד, טוב, אם בן אדם X לא מקבל אותי, ה-Page of Cups הזה לא מקבל אותי, הוא גם ככה Page, הוא לא King of Cups, והוא גם לא the Emperor, ממש לא. אין טעם להסתכל עליו, הכל בסדר, שיתמודד עם זה וזהו. מגיע לך מישהו שבאמת יקבל את היצירתיות שלך איך שאת. נהדר, נגמרה לי הסוללה באמצע של המצלמה, זה אני אצלם מהטלפון. קיצר. כן, לא נשאר לי יותר מדי, אני חושבת, אני רק אעשה כזה להוציא אולי עוד איזה מסר. Selling out. כן, אז פשוט תסתכלי רגע על המציאות כפי שהיא. אז נכון, אז אולי פה באמת קצת יותר קשה, אבל זה לא אומר שאת לא תוכלי להוציא את הציירת, את הזמרת, הרקדנית שבך, בכלל. כאילו באמת תשקלי מעבר למדינה אחרת, אם את כזה רואה אולי, יכול להיות שאת כבר ניסית, אוקיי, יכול להיות שאת כבר ניסית
להצליח בזה וזה לא עבד בתלום מבוטל, וכאילו את כזה, את לא יודעת לאן ללכת, ובגלל זה יש לך גם מלחמות. The lovers, the hierophant. אין, יש פה בנות עם ממש אינטואיציה מדהימה וגבוהה, שהן נשמות גבוהות. היי פריסטס, מה אמרתי? זה? לא. אם את תמיד היית יצירתית, אבל עדיין הלכת לפי הזרם לעבודה, עם הזרם סליחה, לעבודה שהיא מאוד כזה רובוטית ותובנית וזה. את עכשיו באמת מרגישה שאת חייבת שינוי. גם בשביל להשיג זוגיות, וגם בקליפ פשוט בשביל האושר שלך. תלמד לבחור נכון, להאמין, לראות שטוב, בלי להביט שוב לאחור, נו. גם יש את השיר, אני לא מתבזבז יותר. את מרגישה, טוב, מרגישה כזה שאת בתל ומוטל מבזבזת את הזמן שלך, כאילו, את לא, קודם כל. אני לא בעד לעודד הגירה, כן, מהארץ. אבל אני כן חושבת שבשביל להשיג את החלומות, לפעמים צריך לקחת חתיכת סיכונים. ותודה רבה. לא. ואם זה אומר לעזוב את העבודה שהשקעת בה הרבה, אני חושבת שמה שהכי יעזור פה ספציפית זה באמת לחשוב איך אני יכולה לפרסם את עצמי, איך אני יכולה לשווק את עצמי. ואם זה לא עובד פה בתל מבוטל ואת כאילו כבר כמה זמן כבר כן מנסה את זה וזה לא הולך לך השיווק, אז כן, תנסי לבדוק במדינות אחרות איך זה הולך. זה לא בקטע רע חלילה, זה באמת בקטע של אוקיי, אם זה מה שאת רוצה ואת רוצה להיות יצירתית, בסופו של דבר, בחול בדרך כלל זה קצת יותר קל. בעיקר אם את יודעת את השפה המקומית, כן? אני לא אומרת עכשיו קחי את הדברים ותטוסי, כן? אבל יכול להיות שיש פה באמת בנות שמחכות, או בכללי אנשים שמחכים לאישור של האם כדאי לי לטוס, וכאילו לעשות רילוקיישן, או שלא. וזה לגיטימי לגמרי להרגיש את זה, כאילו אל תרגישו רע לרגע. בסופו של דבר מה שהכי חשוב זה שאתם תרגישו הכי בנוח עם עצמכם, ושתרגישו שאתם לא מגבילים את עצמכם בגלל מה שאנשים חושבים ומה אני אעשה ואיך אני אסתדר, וכאילו ברגע שאתם במקום הנכון ובזמן הנכון, אז אתם פשוט תפרחו ואתם תדעו איך ללכת משם. לחלק מהאנשים זה לא אמור להיות פה, זה אמור להיות במדינה אחרת והכל בסדר, זה לא הופך אתכם לפחות מוצלחים. גם בינינו המדינה הזאת מאוד יקרה, כן? אבל אם את יודעת שיש לך את היכולת הפיזית והרגשית והנפשית לעשות מעבר כזה, אז תעשי את זה, זה יעשה לך כל כך טוב. וכן, וזה בסדר להסתכל לאמת בפרצוף, ועוד הפעם זה עולה לי המשפט הזה, ולהגיד אוקיי, אני צריכה להסתכל עליהם בפרצוף, אני רוצה לעבור לחול כי אני רוצה לפתח את הקריירה המוזיקלית שלי. עולה לי הרבה מוזיקה, אז באמת יכול להיות אתן שרות. הקריירה של הריקודים, של whatever, מה שזה לא יהיה שזה יצירתי. אז בסדר, אז תראו תוכנית, איך משיגים, סתם אם אתן צריכות ויזה, אז ויזה. מה אני צריכה לעשות כדי ככה וככה, ממש תעשו תוכנית פעולה, ומשם בעזרת השם, אני מאחלת לכם שבאמת תצליחו, וגם אם תחליטו להישאר פה, אז זה גם בסדר. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, נתראה בסרטון הבא, ביי ביי.